קור קינצ'קיד, כאן קינצ'קיד, בעוד סרטון חדש. כפי שאתם רואים, זה קולט קול פה. איזה מגניב זה. יו, זה קול רע מגניב. יש פה מלא דברים מגניבים. מה שאני חושב זה זה, וגם את הקולט קול, ברור, זה מדהים. אנחנו עומדים לעשות כמה... אנחנו עומדים לעשות כמה דברים. דבר ראשון, לגלות, אני עומד לגלות את ה, בעצם את הציוד גיימינג שלי, ולדבר על דברים כאלה. דבר ראשון, יש פה את הדבר הזה, אני אראה לכם שנייה. הנה, זה הדבר הזה, אם אני אפיל אותו שנייה. הנה, מעולה, זה פועל. כפי שאתם רואים, הדבר הזה סופר מגניב, אני יכול לשנות כמה מצבים. קודם כל, אני יכול לעשות את זה. שזה סופר מגניב, אני יכול את זה, אני יכול גם להשאיר את זה על רק אור אחד. יש פה די הרבה אורות. כרגע אני אעשה את הכל, כי זה לדעתי הכי מגניב. אז עכשיו אני אראה את הציוד שלי. אוקיי, קודם כל, המסך מחשב שלי כמובן. העכבר שלי. המקלדת שלי, האוזניות שלי כמובן, המצלמה שלי, הספיקרים שלי, ספיקר אחד, השולט, וספיקר שני שהוא לא שולט, המחשב עצמו, ונראה שזה כל הדברים. וגם, קבלו את זה. תקלו. אם אני לוחץ, פה יש לי כפתור קטן, פה, אם אני לוחץ עליו, זה משנה. תודה שצפיתם. ממש כיף לספר לכם את כל הדברים פה, ויאללה ביי. ביי! ממש כיף, תודה שצפיתם, ויאללה ביי!